אז כמו שאמרתי, לכל מחלה יש סיבה. לכן, לפני שאני אלמד אתכם איך להשתמש בעוצמה של הוויברציות של הצליל, כי בעצם זה לא נס. אנחנו יודעים שצליל עושה ויברציות, זה פיזי לחלוטין. למשל, פעם שהיו טלפונים, לא סלולריים, אלא טלפונים עם ממברנה. איך זה היה? את היית מדברת בתוך הטלפון, הממברנה בתוך השפרפרת, אתה עושה טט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 
החשמל היה רץ בחוטים לממברנה הבא שהייתה מעבירה את החשמל בחזרה לצלי. כך הטלפון עבד פעם, עכשיו אותו דבר רק על חוטים. אז צלי עושה ויברציות, כולנו יודעים, גלים. וגלים האלו כמובן משפיעים על החומרים פיזיים ויכולים באמת, ואני אסביר את זה יותר בפרטים, או בסוף יום הזה או מחר, סביר להניח, הצלילים שונים יכולים להשפיע בצורה שונה על האיברים שונים בגוף שלנו, ולא רק איברים, אני גם אראה לכם איך אבנים עפים באוויר בעזרת צליל, וזה לא פנטסטיקה, זה אמיתי לחלוטין, זה מדעי, כמו שאמרתי. לא, זה לא נס. אבל מה שחשוב, שהיום אתם תבינו למה בכלל מקום כזה או אחר בגוף הפסיק לתפקד כמו שצריך. כי זה לא חוכמה להשתמש בצליל, זה אותו דבר כמו להשתמש בעצם בכדור, פחות מזיק, צליל לא מזיק בכלל, כדור מזיק. אבל עדיין, זה מטפל בסימפטום. היום, אנחנו כל היום, כל הערב, נלמד למה בכלל זה קורה שאנחנו חולים. פעם הסדנה הזאת הייתה נקראת דוקטור, למה כואב לי? אחר כך השם קצת השתנה, והשם המקורי, שאני מאוד אוהבת את השם הזה כשאני מלמדת ברוסיה, איך להיות מאושר, עצלן ובריא. מאושר, מאושר, עצלן ובריא. עכשיו, מכיוון שבמזרח זה בסדר להיות מאושר ועצלן, אז פה אמרתי שזה ריפוי בעזרת כל. ברוסיה הם נורא נלחצים, מה? אפשר להיות עצלן וגם מאושר וגם בריא בו זמני? אז פה בארץ זה בסדר, אני סליחה. אז אנחנו נלך בכיוון הזה. כי אני עצלנית. ולכן כל השיטות שלי זה שיטות כאלו שלא צריך לעבוד עמוק והרבה זמן, ולא צריך לבזבז את החיים בשביל להיות בריא. השיטה שלי זה מהר לעשות משהו קטן, חד פעמי, או מקסימום מינימום פעמים ולא ברצף, ושזה מיד יעזור. כי אני חושבת ככה, אם בן אדם נולד בריא, אז בריאות זה מה שיש לה. אני לא מדברת עכשיו על מקרים שבן אדם נולד בלי יד, בלי רגל, או בלי, לא יודע, בלי ריאה, או בלי חצי מעי. אני מדברת על המקרים שאנחנו נולדנו שלמים ובריאים, כי אני לא רואה פה אנשים שנולדו נכים. יפה, מתעורר לחיים. אז אם בן אדם נולד בריא, בריאות זה מה שצריך להישאר אצלו. זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. אז למה פתאום קורה שאנחנו מאבדים את הבריאות? אז כשאני שומעת שאומרים, צריך לעשות יוגה, או תזונה נכונה, או תרגילים של מדיטציה, או משהו כזה, כדי לשמור על הבריאות כל הזמן, זה לא נשמע לי הגיוני. אני יותר אוהבת שאומרים, לא צריך לעשות משהו שמזיק לבריאות. כי לשמור, זאת אומרת שצריך להתאמץ. ולהתאמץ אני לא אוהבת. לכן, אני עד גיל 25
חמש, שש, משהו כזה, הייתה לי כבר נכות, 100%. אם כבר, אז כבר, не была инвалидность первой группы. Окей. А это не худ, моя худ в гиле 25-26. В ада гиле зе, а я не колька харбе махалот, что пашут кол азман типлюби. Они в мишпаха шли руфим, а зем кол азман ишкию амон кухот бишвил лишмор на бриют шли. Но זה לא הצליח. זה הלך וידרדר, הלך וידרדר, הלך וידרדר, וגם הרופאים הקרובים שלי, הם גם היו כל הזמן חולים, וכל הזמן שברו על הבריאות שלהם, וזה הלך וידרדר, הלך וידרדר. אז אני אמרתי, משהו לא הגיוני, משהו לא מסתדר פה בבסיס. ואני התחלתי לחפש את השורש, את הסיבה העיקרית, למה בן אדם שנולד בריא, מאבד את הבריאות. ואני ראיתי, ועכשיו אני לא אגלה לכם איזשהו סוד שאתם לא יודעים, אני ראיתי שתמיד לכל מחלות יש שני שורשים, שורש פיזי ושורש נפשי. עכשיו, ברור שאם אתם הייתם בתאונת דרכים או נפל עליכם איזשהו שלט ענק ומח אתכם, מחץ אתכם, אז ברור שצריך קודם לטפל בגוף ואחר כך בראש. אם בכלל, למרות שכן, כל דבר יש סיבה בעולם הזה, לא סתם הייתה לכם תאונת דרכים, נגיד, למרות שגם לזה יש ספק, אולי סתם. אולי פשוט היה בקרמה, שיהיה חיים מעניינים יותר, אולי הנשמה פשוט רצתה לדעת, וואלה, איזה לחוות חוויה של תאונת דרכים. כי באמת, אנחנו עושים כל מיני טרקים בהרי הימלאי, למשל. שאפשר שם ליפול ממצוק, או עושים כל מיני ספורט, זה נקרא... כן, אתגרי, שגם אפשר להתרסק. למה? סתם מסקרנות. אז למה שנשמה שלנו לא תרצה סתם מסקרנות לדעת איך זה להיות מאוחה בין שני מכוניות? גם יכול להיות סתם מסקרנות. אבל זה נושא לסדנה אחרת, זה נושא לסדנה לגבי אינטראקציה בין האנשים, בין ההורים וילדים, בזוגיות וכו'. פה אנחנו מדברים רק על בריאות. אז שורש פיזי זה אם קרה לכם איזשהו משהו, קרתה לכם איזושהי תאונה שפגע בגוף, ואת הפגיעה הזאת צריך לדעת איך להתקן. ויש לי חדשות בשבילכם. לרובנו, התאונה הראשונה קרתה כשאנחנו נולדנו דרך לידה, הלידה הלא נכונה, הלידה בשכיבה, זאת אומרת שאימא שלנו הייתה בשכיבה, זה כבר תאונה, אנחנו נדבר על כך, זה תאונה גם לתינוק וגם לאימא. אז כמובן אם יש איזושהי פגיעה בגוף, גוף כבר לא יכול להיות לגמרי בריא. כי עם הזמן התוצאות של הפגיעה הזאת הולכות ומתגברות. זה שורש הפיזי, אנחנו צריכים להבין אותו, לתאר אותו, ולדעת איך לתקן אותו מאוד פשוט, כי גוף בנוי פשוט. אין שם שום דבר מסובך. שורש הנפשי זה הרבה יותר מעניין. שורש הנפשי זה הנושא שאתם כולכם חוויתם על עצמכם, למשל, אני בטוחה שרובכם הייתם במצב שפשוט לא היה כוח לקום מהמיטה ללכת לעבודה. נכון? מי לא היה במצב כזה? אני לא הייתי. כי אני אף פעם לא עבדתי בשום מקום כזה שלא רציתי לעבוד שם. אז כולכם הייתם, למה? שכבתם כל הלילה, נחתם, איפה כוח? לא נעלם. ולעומת זאת, אם פתאום יש איזשהו אתגר נחמר במשך היום, פופס, ויש כוח. פתאום אפשר יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה, ברצף לעשות משהו שמעניין. למה ככה?
אנחנו פיזית מרגישים בגוף שאין לנו כוחות, שהכל כואב, פשוט אי אפשר לאסוף את עצמי. למה? איך זה קורה? רעיונות? אוקיי, לאדם מתחיל להגיד לעצמו, לא, יש לי חשק, אני צריך את העבודה הזאת, אני צריך פרנסה אחרת, תזרקו אותי משם, ואז עוד יותר את הכוח. נכון? איפה כוח? כוח זה משהו פיזי. איפה כוח? להראות לכם איפה כוח? בואי. תגיד חזק, תעמוד ככה, אתה ימני או שמאלי? שמאלי. אוקיי, אז תעמוד ככה, תעשה יד ככה, חזק, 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 חזק. אל תיתן לי להוריד את היד שלך, תתנגד, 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 תתנגד. אוקיי, תנוח, טוב. עכשיו, עוד פעם תעשה ככה, אגרוף, תתנגד בכל הכוח, אבל צרי, אבל תגיד. אני חייב לעשות את זה. בכל רק תגיד, אני חייב לעשות את זה, ותתנגד. אני חייב לעשות את זה, אני חייב לעשות את זה, אני חייב לעשות את זה, אני חייב לעשות את זה. טוב, עכשיו עוד פעם, ותגיד, אני רוצה לעשות את זה. אוקיי, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה. תודה. ראיתם? איך הרגשת בגוף? בחייו, יד כאילו הייתה חסרת כוחות. בחייו יותר מלחמה. נכון, בחייו יותר מלחמה, היד הייתה נופלת. כי גוף שלנו פיזית, בעבודה של השרירים, מגיב על המחשבות שלנו, ועל חייו, למשל, שזה לא רצון שלי, זה מישהו מכריח אותי. זה כמו עבד שמכריחים אותו. אז על העבדות כזאת, גוף לא נותן אנרגיה. זה לא רצון שלי. ואני רוצה, גוף נותן מלא אנרגיה. אז זה אחד מדוגמאות. אנחנו גם, במשך הסדנה שלנו, נלמד יותר לעומק את הדוגמאות, איך אנחנו מחשבתית משפיעים על הגוף, ואיך בצ'יק צ'אק, כי אמרתי שאני אוהבת את הדרכים הקלים, אני לא אוהבת דרכים קשים. איך בצ'יק צ'אק לשנות את ההשפעה הזאת המחשבתית. עכשיו, לגבי האינטראקציה שלנו במשך הסדנה. אני אעשה הפסקות. אני אעשה הפסקות בערך כל 40 דקות, משהו כזה. תהיה לנו גם הפסקת הפסקה קטנה לנשנש משהו, ארוחת ערב, ולגבי מחר אני גם אסביר בסוף היום. ואם יהיו לכם איזשהו שאלות על מה שאני אומרת, אז בבקשה, תוך כדי הסבר שלי אל תשאלו ואל תחשבו על השאלה הזאת, תרשמו. אם אין לכם דפים, אם אין לכם עטים, אז תגידו, יש פה הכל, תרשמו את השאלה שנוצרה לכם. ואם אתם לא תקבלו תשובה עד הרגע שאני אסיים עם הקטע וישאלנו למי יש שאלות, אז אתם מוזמנים לשאול. עכשיו, למה אני מבקשת לרשום, לכתוב את השאלה שלכם? כי אם אתם תמשיכו כל הזמן לחשוב על מה שאתם רציתם לשאול, סביר להניח שאתם לא תצליחו לשמוע מה אני רוצה להגיד ומה אני אומרת. אז עד כאן. יש שאלות. הכל, על נושא, על טכניקה, עליי, הכל ברור? אוקיי. אני רציתי לשאול איך הפוגעי ב-25-6, על איזה מחלה אוקיי, אז ככה. מחלות שלי. מגיל 3 אפילפסיה, מגיל 6 אסתמה, בהתחלה זו הייתה אלרגיה עונתית, ברנכית האלרגית לכל הפריחה, אז מינימום שלושה חודשים אני הייתי לגמרי out of order.
ואחר כך זה התפתח כאסטמה. היה לי גסטריטיס שאחר כך הפך להיות אולקוס. היו לי בעיות נוראיות עם כל מה שקשור למחזור, זה היה בהפסקות, זה היה עם כאבים עד העיבוד הקרה. והיה לי פיברומטוזיס של הרחם, שזה לא רק פיברומה אחד, זה כל הרחם כמו בהיריון חודש שלישי. מה עוד היה לי? אולי שכחתי משהו? נו, כמובן שהיו לי כל מיני דלקות ריאות ואנגינות וכל זה, פשוט כל שישי וחמישי, כי המערכת חיסון שלי הייתה פשוט אפס טוטלי. היה לי עוד כתוצאה משפעת, הייתה לי דלקת כרונית בשריר הלב מהקרדיטיס. ובסוף, בסוף, בסוף, כבר מה הייתה הנכות הסופית של 100%, זה כבר הייתה בעיה נפשית, אז אני משוגעת. כן, והבעיה הנפשית זה מניה דיפרסיה, שכמו שאר המחלות, כמו מהקרדיטיס כרוני, כמו אפילפסיה, אסטמה, גם זה לא ניתן לריפוי. אז אנשים שחולים במניה דיפרסיה, הם אומרים כל החיים שלהם להיות הטיפול תרופתי, וליד ליד ליד הם הולכים ונידחים ככה פשוט. או בן אדם מתאבד מרוב, או הופך להיות מין צמח כזה ותרופות. אז למרבית הפלא זה לא קרה. אני לפני משהו כעשר שנים פגשתי רופאה פסיכיאטרית וסיפרתי לה את הסיפור שלי. אומרת לי, לא, ממחלה הזאת לא מחלימים. את פשוט מאוזנת. את חולה, אבל מאוזנת. בסדר, אני כבר 20 שנים מאוזנת, מתאים לי, נורא נורא. זהו, אז זה היה הסיפור. אולי שכחתי משהו מכל זה, אבל גם מה שאמרתי זה מספיק. זהו, ועכשיו אני בריאה לחלוטין. בדרך כלל כשלגמרי החלמתי ולגמרי הבאתי, אז אני החלפתי קופת חולים. כשאני בקופת חולים החדשה שהייתי, במחשב לא היה כלום, כי אני לא הולכת לעשות שום בדיקות מסיבה אחת פשוטה. אם אור שלי בסדר, אם השיניים שלי בסדר, אם אין לי ריח רע מהגוף, אם השיער שלי בסדר, העיניים שלי בסדר, סימן הלשון שלי נקי, סימן שאני בריאה. כי תמיד אם בן אדם חולה, גוף מיד מעבב על כך. גוף זה חיה. אם יש לכם בבית כלב או חתול, אתם מיד רואים עליו אם הוא חולה. נכון? רואים את זה מיד. הוא פתאום קצת יותר עצוב, הפרווה שלו כבר לא מבריקה כל כך, הוא פתאום מתחיל לאכול פחות טוב. רואים את זה. אז מה, אני לא אראה את זה על הגוף שלי? חיה לא מדברת, אבל הגוף שלי, אני מרגישה אותו. אז למה לעשות בדיקות? עכשיו, אני לא אומרת לכם, אל תעשו בדיקות אף פעם. אני אומרת לכם, תעשו משהו שיהיה לכם שקט, שלם ורגוע בלב. איך שטוב לכם, ככה תעשו. לי יותר שלם, שלם ורגוע לא לעשות בדיקות, כי זה פשוט בזבוז של הזמן, חבל לי. אני כבר מגיל 0 עד גיל 25, אני עשיתי את כל המנת זריקה, את כל המנת בדיקות שהייתה לי כנראה לכל החיים. אז בקיצור, בואי נסביר את הקיצור. אז בקיצור, עברתי לקופת חולים אחרת, ושם הכול היה נקי, וכשהייתי בת 40, עכשיו אני בת 45. אז כשהייתי בת 40, התקשרו אליי מקופת חולים, ואמרו, תשמעי, את צריכה לעשות ביטוח כזה וביטוח כזה ותוכנית כזאת ותתתתת. שאלתי, תגידי, למה? מה קרה? תראי, את לא מלכי שם אצלכם, אין כלום. מה, את לא יודעת, בחורה צעירונת שמקשבת לאמת, מה, את לא יודעת שבגיל 40 כולם מתחילים להתפרק? אבל חבר'ה, זה לא נורמלי. תראו, אם להאמין למדע הקונבנציונלי, בני אדם, כמו שהם נראים עכשיו, קיימים על כדור הארץ מעל 70 אלף
שנה. כמו שאנחנו עכשיו עם הגוף כזה, בזמן הזה ממוטות נעלמו, הנמרים האלה עם השיניים הענקיות נעלמו גם כן מחיירותים, המון חיות נעלמו לגמרי, האקלים השתנה כבר אלף פעם, והיו הצפות, והיו תקופת הקרח, מה שאתם רוצים. וחיידק הזה, בשם בן אדם, חי וקיים, הוא לא נכחד. אז אם הגוף שלנו היה באמת כל כך שברירי, כמו שמנסים, להגיד לנו, לשכנע אותנו רופאים, אם גוף באמת לא היה בנו כל כך טוב לעולם שאנחנו חיים בו, אז אנחנו מזמן היינו נכחדים פשוט. אז למה אנחנו עדיין לא נכחדו וממשיכים לחיות? אחרי הפסקה קטנה, אנחנו נבין. כבר נעבור לחלק יותר מעניין. у нас всего один туалет, יש לנו רק שירותים אחד, יש שם חץ לשירותים, יש שם שני חדרים בתוך השירותים, אז יש לנו הפסקה 10 דקות. כן, ובינתיים נבדוק מה קורה פה עם האור. שירותים שבא... אוקיי.